אחר. ממש בימים אלה מתקיים הכנס השנתי מפריון להיריון במכללה אפקה, ובו מוצגים פרויקטי גמר בתחום הפריון והיריון, שפותחו ונחקרו על ידי סטודנטים במכללה. כדי לשמוע על הפיתוחים ולהכיר את העושים במלאכה, אני אומר שלום ליעל דנאי מנוחין, בוקר טוב לך. בוקר טוב. שהיא חוקרת בתחום ההנדסה הרפואית, ולנורית גליקמן, בוקר טוב גם לך, שהיא מהנדסת רפואית. ואת, נורית, פיתחת מערכת מסוימת לרחם, נכון? כן. להקלטה. כן, להקלטה של אותות עוברים. אז אני אתחיל קצת ברקע מקדים. כיום שאישה בהיריון בעצם רוצה לשמוע את דופק העובר, היא שומעת את זה במהלך בדיקות שגרתיות, במהלך ההיריון, כאשר היא צריכה להגיע מכונים שונים או בית חולים, ולהתחבר בעצם למוניטור ולשמוע את הדופק. יש נשים שנמצאות בהיריון בסיכון, או נשים שחוו הפלות או בעיות כלשהם בהריונות קודמים. סתם נשים בחרדה. או סתם שנשים בחרדה, שהן בעצם נשים שהן יותר... כמו כל מי שאנחנו מכירים מסביב שנמצאת בחרדה בזמן ההיריון. בדיוק, אז הן יותר חרדתיות, ובאמת הציפייה לאותה בדיקה היא גורמת להן להיות עוד יותר חרדתיות. בגלל זה הפרויקט גמר שלי בעצם ניסה לתת מענה לאותה בעיה. מה שאני פיתחתי היה בעצם אב טיפוס של מערכת הקלטה וניטור של קולות עובריים. זה מערכת שבעצם היא נוחה לשימוש והיא נוחה לשימוש ביתי. היא קטנה, ניידת, זאת אומרת... היא קטנה וניידת, היא לשימוש ביתי. שמה שמאפיין אותה שגם את יכולה לשמוע את הקולות של העובר, וגם העובר יכול לשמוע קולות, נכון? זה הדדי, הקולות שאת משמיעה לו. נכון, בדיוק. אז המערכת היא בעצם מערכת של סנסורים שבעצם יושבת על הבטן של האימא, ובעצם מוקלט כל הקולות שנמצאים ברחם, ולאחר מכן כל המידע הזה מועבד, ואנחנו יכולים לשמוע ממש את הקולות ואת הדופק של העובר, ולקבל ממש את הערך של הדופק. ובאמת הייחודיות של הפרויקט הזה היה בעצם הפיתוח של אותו אלגוריתם לעיבוד האות הזה, כי העובר באמת נמצא ברחם שהיא סביבה רועשת, היא מושפעת ממערכת העיכול של האימא, ומימית, וקולות חיכוך שלו, ומערכת הלב שלה, כך שבין... זה הייחודיות של הפרויקט. שהפרויקט הזה נקנה על ידי חברה, ועכשיו הם בפיתוח, נכון? כן, הפרויקט הוא נעשה עבור חברה ישראלית בשם נובו גרופ. הם פיתחו בעצם מוצר שנקרא ריתמו סאונד סיסטם. זה בעצם מערכת של חגורה שיושבת על הבטן של האימא. ובסופו של דבר גם אשתי תוכל לקנות את זה כדי כן? לשמוע את קולות העובר. כל אחת, כן. כן. כרגע המערכת שנמצאת אצלם זה בעצם הריתמו סאונד סיסטם. זה מערכת של בעצם חגורה שיושבת על בטן האימא ומשמיעה קולות ומוזיקה לעובר. ובעוד אנחנו ככה נרעשים מהחידוש הזה, אז חשוב להגיד, הרבה מאוד פרויקטים מוצלחים לא פחות הוגשו במסגרת עבודות הגמר במכללת אפקה. קודם כל, מכללה שאני מוכרח להגיד, פעם ראשונה אני שומע עליה, אולי כן, גם מתחום ההנדסה. אז אני מספר לך קצת עליה. כן? אז מכללת אפקה היא מוסד אקדמי, המוכר על ידי המועצה הלאומית להשכלה גבוהה. במכללת אפקה לומדים כ-2,200 סטודנטים להנדסה, לתואר ראשון ולתואר שני. הנדסה בכלל או רק הנדסה רפואית? הנדסה בכלל. הנדסה בכלל. והנדסה רפואית זה חלק? הנדסה רפואית זה חוג אחד בתוך, אנחנו מלמדים הנדסת תוכנה, הנדסת חשמל, הנדסה מכנית, הנדסת עשייה וניהול, מה לא אומרים? חכי שנייה, אנחנו כבר ממשיכים, אנחנו עושים הפסקה קצת למבזק של 11:30, ואנחנו חוזרים אלייך עוד רגע. כן. על חידושים טכנולוגיים במסגרת פריון והיריון. אז דיברנו על המכללה שיש בה, את אומרת, את תחום של הנדסה והנדסה רפואית. כן. ובמסגרת המכללה כל שנה אתם מארגנים פרויקטים, כל פעם בנושא אחר? כן. כל סטודנט להנדסה במכללה בשנה האחרונה שלו צריך לבצע פרויקט גמר. ואת הפרויקט הגמר אנחנו או מבצעים במסגרת המכללה, או שאנחנו משתפים פעולה. זה אחד החוזקות של מכללת אפקה, שמעבר ללמוד תואר אקדמי, אנחנו חשוב לנו מאוד כבר במהלך הלימודים לחשוף את הסטודנטים לתעשייה, אם זה דרך סיורים לימודיים בתעשייה, אם זה דרך ביצוע פרויקטי גמר, בשיתוף עם התעשייה ומרכזים רפואיים. וזה כבר נותן להם הזדמנות להכיר את התעשייה ולהתחיל להיות מעורבים בפיתוח של טכנולוגיות חדשות שבהמשך הולכות ומפתחות ויוצאות לשוק. שאלה פרקטית מהיציאה. כן. תראי, אני יודע שיש מחסור גדול מאוד בהנדסאים בעולם בכלל, בטח במדינת ישראל. מהנדסים והנדסאים, זה נכון שללמוד את התחום הזה במידה, שאלה מעצבנת, מבטיח לי משכורת טובה? מובטל לך מזכורת טובה. קודם כל יש ביקוש, זאת אומרת, מובטל כנראה לא תהיה. לא, מובטל לא תהיה, יש ביקוש. וגם התחום של הנדסה ביו-רפואית, הנדסה רפואית, זה תחום שהוא מתפתח. וכשאני סיימתי ללמוד, היה לי קשה למצוא עבודה. היום
ונורית יכולה להעיד על זה, כל הבוגרים שלנו מועסקים, יש ביקוש מאוד גדול, יש המון חברות לביוטכנולוגיה והרבה סטארט-אפים בהנדסה רפואית שמפתחים דיווייסים רפואיים וזקוקים למהנדסים. אני מאוד מבסוט מהעובדה שכדי לייצג מכללה שמתעסקת בהנדסה, באו לכאן שתי נשים. זאת אומרת, ולאו דווקא בגלל שהנושא הוא הריון ופטנטים שקשורים לעניין, אלא אחוז הנשים שנכנסות לתחום הוא הולך וגדל. הולך וגדל, בהחלט. אני אגיד לך מה שקורה, אין ברירה, נשים פשוט בגלל שהם 50% מהאוכלוסייה, מצטרפות להיות חלק. תראי, אנחנו יודעים את זה עכשיו, אבל אם אנחנו מפסיקים לצחוק, את בתור רופאה יודעת שפעם אחוז הגברים שחבשו את ספסל הלימודים בפקולטה היה גדול משל הנשים, והיום בגלל התהליך של הנישוי שעבר המקצוע הזה, בגלל שהמשכורות הלכו והצטמצמו, אבל דווקא להפך, דווקא פה, הנה המקצוע שדווקא כן עתיר בידע ועתיר בממון במידה רבה, מצטרפות אליו נשים, שזה תמיד טוב. נכון, נכון. יותר ויותר... שלא נהיה בקשר עוד 10 שנים, ונראה שגם פה יש לצערנו פיחות במקצוע, בגלל שנשים. לא, זאת יודעת, זה חלק מהתהליך לצערי שנוצר, ולא על זה אנחנו מדברים. עכשיו, הנושא הזה של פריון והריון, מאיפה הוא נבחר? השבוע מתקיים שבוע פריון. אנחנו מקיימים במכללת אפקה כנס של מפריון להריון שמתבצע בימים האלה, ובמסגרת הפרויקט רציתי לבוא ולספר לכם על כמה פרויקטי דבר שבוצעו במכללה על ידי המחלקה להנדסה רפואית בהנהלת דוקטור ענת רטנובסקי. תדהימי אותנו. בבקשה. אז פרויקט ראשון שאני אספר לכם עליו. פרויקט שביצענו בשיתוף פעולה עם מעבדת IVF, מעבדה להפריה חוץ גופית בבית חולים איכילוב. שם אנחנו מבצעים פרויקט של אנליזה תמונות מיקרוסקופ של עוברים על מנת להעריך את טיב העובר לפני החזרתו לרחם. Okay? שעד היום איך זה מתבצע? שעד היום מה שקורה, הפריה חוץ גופית זה תהליך שבו נשאבת ביצית, מופרד בעזרת זרע, מוכנסת לאינקובטור, ופעם ביום מוציאים את הצלוחית, הנה אתם רואים תמונה של העובר, מוציאים את הצלוחית הבא, מסתכלים עליו תחת מיקרוסקופ, ובוחנים פרמטרים מסוימים שהוכחו בעבר כמנבאים פוטנציאל גבוה להצלחה להיווצרות תינוק בריא. והיום הערכה היא פשוט האמבריולוג במעבדה לוקח את העובר, מסתכל תחת מיקרוסקופ, ובצורה ויזואלית. זאת אומרת, זה על פי הבודק, הערכה שלו, אתה נותן מדדים. הערכה סובייקטיבית, לא מדויקת. יש לו איזשהו שיט שהוא ממלא, צריך למלא סקורינג לכל אחד מהפרמטרים, ובסופו של דבר, כל פרמטר מקבל ניקוד, מקבל סקור. ולפי זה מחליטים כמה עוברים להחזיר. ובפיתוח מכיוון, הזה אתם עושים את זה משהו אובייקטיבי לחלוטין. נכון, מכיוון שהערכה הזו היא ערכה לא מדויקת, היא ערכה סובייקטיבית, ורוצים להבטיח שיהיה הריון תקין, אז היום מוחזרים, יש ריבוי בהריונות מרובי עוברים. ומחזירים 2-3 ויותר אפילו עוברים לרחם האישה. המטרה של הפרויקט שלנו זה לשפר את שיטת הערכה של טיב העובר שמוחזר לרחם, ובכך גם לאפשר הורדה של מספר הריונות מרובי העוברים. בפרויקט הזה שנעשה על ידי הסטודנטית שמרית סולניק, בהנחייתי, נלקחו תמונות של עובר, תמונות מיקרוסקופ של עובר, ביומו השני. האמת שזה פחות רלוונטי לזה, אבל הרעיון של זה, שזה לבחור את העוברים המתאימים, ואותם בעצם לעשות את העזרה. נכון, בעזרת אלגוריתם של עיבוד תמונה, אנחנו מזהים פרמטרים חשובים. וככה אתם יכולים לבחור את העובר המנצח. וככה אנחנו נותנים סקורינג שהוא אובייקטיבי והוא מדויק. יש לנו עוד 2 דקות, אנחנו נספיק עוד המצאה אחת. אני רוצה דווקא את השאלה החיישן של הפתיחה, כי זה נראה לי רעיון מצוין. בסדר, אז אני אספר לכם על פרויקט שנקרא ניטור רציף של מהלך הלידה, שבוצע על ידי הסטודנטית מעיין פוקשיבקה, בהנחיית דוד רון ואני. הפרויקט הזה, בשיתוף עם פרופסור מוטי פנסקי, מנהל היחידה לאנדוסקופיה גניקולוגית באסף הרופא. כיום אישה שבחודש מתקדם בלידה צריכה להגיע לחדר לידה. אחד המדדים החשובים ביותר להעריך את התקדמות הלידה זה על ידי מדידת פתיחה. לשאול כמה אצבעות. פשוט החדרה של 2 אצבעות לנרתיק. אנחנו רק נבקש סליחה מהצופים שלנו, יש פה איזה שיפוצים כנראה בבניין, אז אולי חודרים רעשים אליכם הביתה. אוקיי. הערכה נעשית בצורה ידנית, כל 4 שעות בערך, מהרגע שהאישה מגיעה למיון נשים ועד הרגע שהיא מגיעה ללידה פעילה. כל מספר שעות נכנס איש צוות רפואי, מכניס 2 אצבעות, ובעזרת מישוש מעריך את רמת הפתיחה והתקדמות הלידה. אנחנו חשבנו לפתח, פיתחנו אב טיפוס למערכת מערכת שמשולבת משני חלקים, חיישן פנימי שמותקן על דופן צוואר הרחם, ומערכת חיצונית, מערכת קליטה חיצונית שהחיישן עצמו משדר באינפררד, משדר כדי לאתר את המרחק בין דפנות צוואר הרחם.
ומשדרת התוצאה למערכת קליטה חיצונית. זה יכול להיות על פני צמיד, זה יכול להיות על פני שעון, על טלפון סלולרי וכן הלאה, ומאפשר לנו ניטור רציף ומדויק של מידת פתיחה. ומאפשר גם לנשים פשוט לנטל את המצב פתיחה שלהם מהבית ולהגיע לבית החולים רק כאשר אנחנו... שיש ממש פתיחה. כן. למה צריך להגיד גם לא פתיחה מלאה, כי צריך לתת אפידורל וכו'. אוקיי. יעל, תודה רבה. נורית, תודה רבה גם לך. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה.